מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים עם העכברושים, יצאנו משם, זה אותו יום, אותו שם. חיכיתי כאן 2 דקות כסס, 10 דקות, 20 דקות לנוח, לשתות מים וממשיכים קדימה. זהו, הגענו לדלת הזאת, פתחנו את הדלת הזאת, הגענו לפה, חשבתי שיהיה פה שמירה, אבל לא, אתה צריך להתחיל הכל מחדש. חבל. בקיצור, רק... רגע, הוא מדבר עכשיו. A two-peak symbol, just as in Hugo's dream. I know. The island, the macula waking up, the order. It's too much. Glad to hear you say it. It helps me not to feel alone in this. You're not. I'm here. וואו, אתה פה, כאילו אתה עוזר לי, באמת, הוגו. כן, שחט את השם שלו עוד פעם, נו, באמת, כאילו הוא עוזר לי. הוא עוזר לי מדי פעם, אבל לא עוזר, עוזר. השומרים האלה שם למעלה גם הולכים לרציפים, זה לא כלבים, זה רציפים, הולכים לרציפים, לא, יש להם כלבים שם בתוך הדבר הזה, הם הולכים לרציפים בקיצור. אמיסיה, תקשיבי. בשביל הוגו, בוא נעשה את זה. עוד לא מת. בסדר. Remember, תזכרי, no more killing soldiers. בלי להרוג יותר חיילים, חיילים. אוקיי? בסדר? הבנתי. הבנתי. לא, לא. No being spotted. בלי, בסדר. Let's get this boat. טוב, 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 טוב. אסור להרוג חיילים. אסור שיראו אותנו. אסור שיסתכלו עלינו. אסור, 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 אסור. הבוס אמר אסור. מי שמאחורי? Good. I hope our pilot is too. Good point. איזה פיראט, איזה פיראט. הבעל הבית שלי פה, הקטנצ'יק, אמר שאסור לשלוח יותר חצים, אסור להרוג, אסור, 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 אסור. הוא נתן לי פקודות במפורש, אחי, הוא אמר במפורש, בלי יותר קטעים כמו שעשית בדבר הזה שם, בסם הזה. בלי יותר קטעים, הוא אמר את זה במפורש. אני צריך להקשיב לו, מה לעשות? אם הוא אמר, הוא אמר. אם הוא אומר, הוא אומר, אם הוא אומר, הוא יודע. תעשה את זה, זה אין לך, כזה אין צריך דחוף. כזה אין צריך דחוף, למה יתחילו לבוא עכשיו כל העכברושים האלה? למה יש עצירות? יתחילו לבוא כל העכברושים ויתחיל כל הבלגן. אסור להרוג, ששששש. Get off my back. We can't afford to break these jars. למה יש עצירות? The city needs these jars intact. So settle down. Enough arguing, soldiers. Move, move. What are they doing? מה הם עושים? We should just leave this place. למה יש עצירות פתאום ככה? כל התמונה נתקעת. Yes. תראה, התמונה נתקעת. מה זה, 30 FPS או מה? מילא אם זה היה במחשב הזה לפלייסטיישן, מה? בפלייסטיישן יש עצירות ונתקע מדי פעם, מה זה שטויות האלה? במחשב עוד הגיוני, אבל בפלייסטיישן נתקע, עצירות, דברים כאלה? לא הגיוני בכלל. חכי עכשיו יבואו עכברים, אל תדאגי. העכברים לפה בטוח יגיעו. תחו את השער! וואו וואו וואו, כמה אורות יש להם פה, כמה אורות יש להם פה. בוא נתקרב. הם בנו את זה ככה בזריזות וזה חוסם להם את הדרך לרציפים בקיצור. צריך איכשהו להתגנב לשם בלי להרוג אף חייל, אני מזכיר, בלי להרוג חיילים. זאת ההפקעה, אוקיי, ההפקעה עדיין לא יכול לעשות, הרציני. איזה הפקעה יש לי עוד? מה יש לי פה? פצצה משהו? יש לי פה איזה פצצה שאני יכול להכין? אין לי את האופציה, אבל לא חשוב. יש לי גם איזה פצצה משהו שאני יכול להכין, אבל אין לי את זה עוד עדיין. שורם, שקט, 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 אתה תסגיר אותי פה. כל הפנסים עליהם מצב שאני אכבה אותם. פה אפשר להיכנס? אי אפשר להיכנס. חכה עכשיו יבוא עכברושים. עכברושים בטוח יבואו, עכברושים בדוק יבואו. חכי שנייה, פה יש מה? צריך לסרוק פה את השטח שפתאום לא יהיה עוצוץ לי פה איזה משהו. מה זה? רגע, זה מה ומה זה הדלת הזאת בדיוק? פה אני עולה למעלה למה? והדלת מה? הדלת למטה, מה היא עושה? בוא, בוא לפה.
לצד ההוא, לצד ההוא, לצד ההוא, לצד ההוא, לצד ההוא. הדלת ההיא, מה עושה? לאן לוקחת אותי הדלת? הדלת, לאן לוקחת אותי? עכשיו אני אעלה לפה ואני לא אצליח לעלות לדלת, פה יש מה. איזה מבלבל זה? אוקיי, אני יכול לרדת, רגע, מה יש פה למעלה? קודם כל צריך להסתכל מה יש פה למעלה, אחר כך צריך להסתכל מה יש בדלת שם למטה. פה מה יש? אה, הכל מחרטות. מה זה? Some abandoned cargo here. I think it's silk. Lucas, look. Lucas, it's the kid. Silk. It probably came from China. Was it from China? I've never seen so much. אני בחיים לא ראיתי דבר כל כך כל כך הרבה. Someone made this. מישהו עשה את זה? On the other side of the world. Do you think it's the same in China? Do you think they have the rats too? Maybe not. יכול להיות, יכול להיות. Not yet. We have to stop this. אם יש ספינות, אם יש ספינות, בטח שגם שם יכול להיות תחברושים. המחלות עוברות צ'יק צ'אק, תסתכל את הקורונה. מסין הגיע עד לפה, אחי. מסין הגיע עד לישראל, חבר'ה. בטח שזה עובר. בטח שזה יש שם גם בצ'יינה. אם פה יש, גם שם יש. בכל העולם יש. זהו. במיוחד בתקופות שלנו יש מטוסים, עוברים מפה, עוברים משם. בתקופה הזאת יש ספינות, אנשים עוברים מפה לשם. אין מטוסים. מה עשית? אין מטוסים, בסדר. בספינה. מספיק שבן אדם אחד חולה. מספיק שבן אדם אחד חולה, הוא מעביר את המחלה צ'יק צ'אק. צ'יק צ'אק. זה אוקיי, בשביל לעשות את השען. למה? שאלה איך... צריך להתגנב, צריך להתגנב. מה יש מפלצת? גדולה מפלצת, יש מפלצת. I believe nothing. I just know bodies keep coming from the city. נכון. We had too many of our own. I should have gone to see my mother when I could. Pray. It's all we have left. And that's not much. תתפלל, זה מה שנשאר לנו. תתפלל, זה מה שנשאר. זה, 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 זה וזה מסתכלים. אוקיי, מה... זה איפה השאר בכלל, הבנתי. למעלה, למטה, איפה השאר? לאן צריך להגיע? שם? איך אני אמור לעבור את זה? דבר ראשון זה. לשם, לשם. מה לא שמעת? יש שם את האשן, מה אני אמור לעשות עם מכונת האשן הזאת? מה אני אמור לעשות עם כל זה? זה יכול להביא, אני יכול להביא אותו לפה, אין בעיה, הנה, עכשיו אני... זה, הוא בא לשם, הופ. הוא מסתכל. מה זה הרעש הזה? חושב ששמעתי משהו. זהו, אוקיי, מסתכלים, הלאה, מה עכשיו? אזעקת שווא. אה, ואז פשוט יכול לבוא מפה, נו. לפחות אני אקח את הדבר הזה שם, רגע. מה זה, מה הוא עושה? מה קרה? כאילו צריך להביא אותם לפה ואז לזרוק את המכונת השן ואז זה? איך זה עובד? לא הבנתי. אוקיי, שנייה. בחום היסטוריה, אני רוצה לקחת קודם כל מה שיש שם, חרטה הזה שיש שם. השן בטח הם יבואו לכאן ואני אעשה את הסיבוב ואני ארוץ, הבנתי. קודם כל הבחורצ'יק הזה פה צריך ללכת, אני רואה אותו בין החורים. יופי, אולי. חבל שהיא לא יכולה לתקור וזה, לעשות דברים כאלה, כל מיני דברים כאלה, זה היה יותר קל. יופי. עכשיו מה? עכשיו בגדול, בגדול, אם אני עושה את הפעולה הזאת, היא באה לפה, אני צריך להיות למעלה רוב הסיכויים, אני פשוט צריך לשים את, לשים את זה כאן, והוא ילך לפה, והכל יהיה בסדר. אתה מבין? הסחת דעת, לא צריך לעשות פה יותר מדי רעש. מה זה? פה למעלה. מה, אני יכול לעלות למעלה גם בלי לעשות את הסחת דעת הזאת, בלי לעלות במדרגות, אני צריך פשוט שהבחור פה יסתובב. עכשיו הוא יסתובב, וזהו, הכל יהיה טוב. הוא מסתובב, אני עולה. פשוט מאוד. השאלה מה יש למעלה?
הגעתי פה, ומה פה? פה מה יש? פה מה יש? אה, מפה לעבור? אה, עכשיו יהיה סערה, יהיה רעש. מפה! תעבור, תעבור, או, תשים את זה, מצוין. איזה תותח, כל הכבוד. טוב מאוד. יש פה קל... מה זה כל הגופות האלה? זה כל הגופות שהביאו מה זה, מה קרה פה? הם מביאים את הגופות לכל המקומות בעולם, תראה מה הם עושים. הם מפזרים את המחלה בכל העולם, הם פשוט שולחים את כל הגופות לכל המקומות, יאללה, תראה מה זה. מה קרה? הנה העכברושים באים. רוצי, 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 רוצי. וואו, וואו. מה זה? הרציני? מה אני אמור לעשות? אין לא יודע, תאמין לי, אני לא יודע, אין לי מושג, אליסי. המיסיה, אין לי מושג. המיסיה, אין לי מושג. מה? מה לעשות? לא הבנתי כלום, לא עקפתי אחריך. מה לעשות? לא הבנתי. את זה? לא הבנתי מה קורה. נזרוק את זה לשם? מה זה הדבר הזה? זה הירוק הזה, זה אש. מאיפה אני יודע שאסור לרוץ על הדבר הזה? מאיפה אני אמור לנחש שאסור לרוץ על זה? איך אני אמור לעבור אז? מה? איך אני אמור לעבור אז? ניסיון שני, ניסיון מספר 2. ומה עכשיו אני אמור לעשות? עליו מסביב? השאלה אם יש לזה זמן. או, כמה דברים. נו, זה כמו פעם שעברה. זה, רגע, אני אעשה ככה. אני אעשה, בינתיים לא צריך לעשות כלום. אני אעשה ככה, אש, זה להחליף. זה להחליף, זה אש, זה לפה. יופי, הם ברחו, אני הולך לפה. לאן צריך להביא את זה? בוא, במרסיי זה אחר, כן. בוא'נה, זה קשה לשלוט בדבר הזה? קישטה, כל אנחנו ברושים, קישטה. לאן צריך להביא את זה אבל? לסולם ברוב הסיכויים. מזל שהמפחדים מהרדיוס של האש. תראה מה קורה שם. אחלה. אוקיי, כל הברושים מתו. זוז, תן לעבור, נו. בוא נטפס. אי אפשר להזיז את זה, למה? צריך סכין. בשביל הדבר הזה לפתוח צריך סכין. מאיפה אני אביא סכין עכשיו? למה עליתי לפה? רק בשביל הטבע הזה, אתה רציני? מאיפה אני אביא סכין אבל? יכול להיות שיש פה איפשהו סכין מסתובב. זה מה זה? וואו, רגע. לא לפה. עשית את הדבר הזה. בוא, אוגו. לא אוגו. נו, איך קוראים לשחר? בוא, בקיצור, בוא. בוא איתי, אנחנו צריכים לקחת פה דברים. אנחנו ניקח להם פה כמה דברים עכשיו.
סטופ. תן לי רגע. אה. לקחתי את זה או מה? לאן אני צריך ללכת אותו? אני פשוט אין לי שמץ של מושג לאן צריך להגיע עם הדבר הזה. לאן? אני שם? איזה מסורבל? רוב הסיכויים נשם, כי אני רואה שם אש. זה ללך יותר רחוק. בואי. בוא, בואי, כולם, בואו. אנחנו מתקרבים, הנה הסירה. אה, אתה רואה, כבר חסר לי דברים. רגע, צריך שדרי לזה. זה. טוב מאוד, עכשיו זה אתה יכול לקחת? כן, יופי. צריך לפתח את זה שיהיה לו יותר, יותר מקום ב... כן? אתה חושב? אז אם אני אעשה ככה, אני אפיל את זה, סתכל, סתכל מה אני אעשה, אופ. אה, אש, רגע. אין שום בעיה, אין שום בעיה. אין שום בעיה. נחזיר את זה לאבן למקרה חירום. אני אעבור לפורג. נעבור, נעבור, אל דגי. הנה, אנחנו פה עכשיו. אנחנו עוברים לפה צ'יק צ'ק. הנה, בבקשה, אנחנו פה. בוא נעשה מפה. בום. סוגר את הדלת זה של... אופה, לא, מה זה הג'יפה הזאת? makes your head spin. I don't hear any rats. זה כל הגופות נראה לי, כל הריקבון של הגופות, כל הדברים האלה. וואו, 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 וואו. What is all this? זה, תראה מה זה, מופכים כבר לדברים האלה. These mechanisms are still intact. מי זה כל האנשים האלה? מה זה כל הדברים האלה? Resin. This is a mixing pool. That barrel up there must be the diluent. We should move on. מאיפה אתה יודע את כל הדברים? אופלה, אופלה. הם עקובים אחרים. טוב מאוד. מה? איך? נשבור את זה כאילו? אוקיי, מה זה הג'יפה הזאת? אבל זה כל הגופות, כל הבלגן, אחי. מה אני חושב? אני חושב שזה יעבוד. רגע, רגע. חכה, חכה. מה באת? מחזיק, מחזיק, מחזיק. הם רוצים לשפוך את זה ואחר כך לעשות אש וכל זה. נו, בסדר, מה? סע. מה אתה רוצה שאני אעשה? אה, הוא ישפוך עכשיו את זה, ו... יאללה. Do you know the quantities? No, I'm improvising. מאלתר. Don't kill us. הוא עכשיו שופך לשם אלכוהול, נו, ואני בדרך ישפוך עכשיו את הדבר הזה. I think you can light it up. All right. Let's see what our tar's worth. בום. It's working. אופה. אש, אש מדורה, אש, אש מדורה. או, איזה עצירות.
אבא... That's one step. What now? I'm stuck. Wait. I think they experimented with some ingredients here. Yes, that could work. I'll throw them to you. Those beasts are really close. איפה אתה? איפה? Say when you're ready to catch. איפה אתה? אני לא מבין. לשלוט, לשלוט, לזרוק. מאיפה? אתה זורק. בוא נראה איפה אתה בכלל. איפה אתה? אני לא יודע איפה הוא. זרוק, נו, מה? אני לא יודע איפה הוא. אתה יודע, עכברים עוד שנייה אוכלים אותי. מפה כאילו? שלח. הוא בכלל שם. איך הוא הגיע לשם? רגע. זה עכשיו אתה עושה את החומצה הזאת בטח. עכשיו אתה עושה את החומצה, נו ו... נזרוק בין שתי האלה? אוקיי, לפה כאילו? נזרוק או להדביק את זה? נו? לזרוק? לזרוק, לזרוק, ממש לזרוק, ככה עם הדבר הזה? בונה, פה זה יותר מסובך, עשו ממש הרבה יותר מסובך. עכשיו זה להדליק. מה קרה? נשרפה מהאש, מה? מה קרה? יש לזה זמן גם, נו מה אני צריך לנחש? שטויות. זהו, עדיין צריך לעמוד פה. צריך משהו לעמוד פה. למה זה מתחבא עוד שנייה? זה הקטע הזה, יש לו זמן. מה שאני זורק. אחר כך שאני זורק יש לו זמן, הנה זהו, התחבא, בבקשה, וכל הברושים באים. נו, מה קורה? הסתדרת פה? מה יש למעלה? This stuff works miracles. יש שם קופסאות. Thank you. No need for that. טוב, יש לי עכשיו את החרטה הזה גם. אפשר לעלות על זה? מה זה הצירות האלה? מה קורה? למה בפלייסטיישן אמור להיות הצירות? אני לא מבין. זו שאלה ממש קריטית. Please have something useful. אני בבקשה שיהיה פה משהו חיוני. יש פה מיליון דברים. תראה כמה דברים חיוניים יש לך פה. יאללה, תעלי. בוא נרד. בוא נרד, נצא מפה, נלך לשם עכשיו. זה משחק מתוח, יאללה. 27 דקות כבר עברו. 27 דקות, רציני, מה קרה? בוא נלך, הזמן עף. צריך להגיע לספינה. Our boat should be straight ahead, right? Don't be too sure about that. Listen, Amicia. About Hugo. מה עכשיו? מה אתה מסתיר ממני עכשיו? I was wrong. It's just... I wasn't prepared. I can't lose him. אני לא יכול לאבד אותו. אני לא יכול... We will. עכשיו צריך להגיע לספינה. צריך לקרוא לבחור הזה מהספינה, להגיד לו שאנחנו באים, שיתכונן, שיכין את הספינה, שיכין את המפרשים, שיכין את כל האוכל, את כל הדברים. פה? איפה הוא? הנה המספנה, מה? איפה? וואה, יש פה מלא דברים. They were making mortar here. Let's use it to open a way to our boat then. Yes. Back to making tar. What a day. בקיצור, זה נראה בהמשך, כי יש פה מלא דברים לעשות עכשיו. צריך לשלול, לזרוק את זה לשם, צריך לעשות את זה פה, צריך להכין את זה שם. וואו, בקיצור, בלגן. נתראה. נפתור את הדבר הזה, מה עושים פה, מה מימום, ונתראה בהמשך. יאללה, ביי.